אנחנו הלכנו על מייק. מון מזל. תודה רבה קודם כל. תחושה? תחושת תקלה, שמחה. תשמע, זה משהו ש... אנחנו עוברים פה המון לחץ, ואתה מתאמן הרבה, אתה אתמול בלילה נגיד, לא נרדמתי. לקח לי הרבה זמן להירדם, כי המחשבות כל הזמן בראש, אבל כיף להיות אחרי זה, בתחושה של ניצחון. אתה הבאת פרפורמנס בעיניי גדול על הבמה. מייק, איך פספסתי אותך? מה יש לך לומר על מה שהמנטורים אמרו? אני חושב שהם אמרו בעצם שאני השתניתי, שנעשה בי באמת שינוי. חשבו שאני לא אשקיע, כי הייתי כזה בלימודים, אתה יודע, לא כזה משקיע וזה, אבל באתי לפה באמת בראש של אני רוצה להיות תמיד המצטיין, אני רוצה להיות זה שקבל את המאה פה בסוף. גם אם אני אלך בשלם סיום, אני לא רוצה ללכת, אבל בצד הגמר, זה ברור, אבל... כן, אני באמת באתי לפה לתת בראש, ואם זה אומר ללכת הביתה, לקרוא את התחת כאילו וללמוד, אז אני אלך הביתה וילמד, אני אעשה מה שצריך. הולך לחגוג היום? מיטה. לישון. או משהו אחר, תלוי. גם אפשרות. מה לאכול? איזה ארוחה? איזה חגיגת בארוחה? לא יודע, אבא מאוכלים. נעשה לו איזה טורטיות מקסיקניות ככה טוב, עם איזה יין. אני גאה, אני מתרגש, ואנחנו מאושרים כל המשפחה.